אחד כזה יפה, גדול. שתיים, שלוש. אנחנו כדורגל בכפר בלום, אפשר להגיד שזה כמו בית ספר כדורגל שפתחנו השנה מספטמבר. המאמנים, יש לנו מאמנים מוסמכים, שני מאמנים זה אריאל בוזורגי שאנחנו רואים עם היסטוריה מפוארת של אבא שלו שיחק בקריית שמונה, איתורן, הוא גם מאמן, ואח שלו אלון בוזורגי. אני התחלתי בגיל 4.5, בגיל 16 כבר עליתי לבוגרים. אני עובד בחברת מקורות, חברת המים הלאומית. אני משחק כדורגל בקבוצת ביתר נהריה, ואני בא לפה, מאמן אותם ומנסה להנחיל להם ערכים כמובן, ולחנך אותם לכדורגל חיובי ולהנאה. יאללה, כולם חזה מתוח, ראש למעלה ומסתכלים למצלמה. המגרש הזה יש לו הרבה היסטוריה, עוד מימי כפר בלום הזוהרים, ליגה א', ומקווה להמשך פעילות ענפה. משחק ראשון שאנחנו עושים, התוצאה עכשיו לא מעניינת אותי. אני רוצה שתתנהגו יפה ותכבדו אותם קודם כל. מה איתך? הוא לא יבד בך סתם. אף אחד לא יבד בך סתם. תודה. כי אתם משחקים כדורגל, לא בכיתה ריב. אף אחד לא פופולרי, הם באים לשחק כדורגל והם רוצים לנצח ואתם רוצים לנצח. הם כמונו, משחקנים כמונו. נכון. מה, אתם מפחדים? לא! אתם יודעים, נראה שאתם מפחדים, חמודים. הם נעבירו משהו על המגרש. הם כמוכם בדיוק. יש להם תכנון משחק. שחף, אתם רוצים לשחק כדורגל? משחקים חזק, רואים כדור, רצים על הכדור. אני גאה בך, אני גאה בכולכם, יופי ההשקעה היה. יאללה, נלבוש כולם חולצה ארוכה. אתה הודיע לשחק ואתה מפחד. תקשיב, כשאתה משחק, תכניס את הגוף, אל תפחד. אל תפחד על הגוף שלך. אתה מפחד. תכניס את הגוף, שחק, אתה הודיע לשחק. תיבט, תרוץ, תעשה משהו, אל תעמוד. כשיש התקפה, תרוץ לכדור. בסדר, לא, אתה בוא נחכה שלך, אל תחכה. אתה שיחקת מעולה. לא אחר, אבל תשתה מה. עוד אין שחק, יאללה.